פסל במקצוע, הוא למד את זה והוא מאוד כישרוני ורמה שלו מאוד גבוהה. אז פה בארץ הוא התחיל לעשות פסלים בסגנון הזה. התחיל מג'ודאיקה. אז בהתחלה היו רק כמו דמויות של משהו כזה. כנר על הגג וכאלה פלייזמרים. ואנחנו עבדנו עם גלריות, הם שלחו לארצות הברית לכל מיני מקומות. ואחר כך הוא התקבל לפה. ואז התחלנו לעשות כל מיני דברים. ורוב הרעיונות באו מלקוחות עצמם. נגיד, איך התחיל? מישהו רצה להזמין את זה למתנה לרופא שלו. דיקור סיני. ויצא מוצלח, אז אחר כך הצלחנו, התחלנו לעשות את זה גם למדינה, גם פרוקטולוג, גם גינקולוגים, כי אז כולם שואלים אם בעלי הוא רופא, אז אני מסבירה שלא, הוא פסל, אבל רעיונות אפילו באו מלקוחות, הוא לא היה אצל פלסטיקאי, זה גם כן הייתה מתנה לרופא פסל ראשון. תסתכל, הוא יכול לעשות את זה בצורה אירונית כזאת, הומוריסטית. זה התפיסה שלו. וגם כן, הוא למד בצורה רצינית את האנטומיה, את שרירים, איך בנוי פנים, גוף של בן אדם. ואפילו בדברים האלה רואים שהוא מאוד מאוד טוב מבין את הצורה של הגוף. הוא לא עושה סקיצות, הוא לא מחפש באינטרנט חומר, לא כלום. זה עשוי מחמר. החמר הזה הוא בא בכמה צבעים. חמר הולנדי. הוא בא בשלוש צבעים בסיסיים, ואז הוא מערבב אותם ומגיע לעוד 3 צבעים נוספים. אז פה עד 6 צבעים טבעיים של החמר עצמו. אנחנו גרים בכרמיאל, קצת רחוק. לוקח הרבה כוח להגיע לפה, לשים את הדברים, לעמוד פה. פעמיים בשבוע אני פה. זהו. חמר הוא בכלל כאילו מאוד... חילופום של הידיים של בן אדם מאוד מרגישים בעבודות מחמר. ככה אני חושבת. הם נראים כאילו חמים, חיים.